לקחנו 7 דונם, שעל כל חצי דונם היה אפשר להקים בניין של 3 קומות, 5 קומות, כאלה. ובעצם בנינו רק על 3.5 דונם, ו3.5 דונם החזרנו חזרה לציבור. הקמנו שם גינה על 2 דונם, הקמנו עוד שפ"פ על דונם 300, הקמנו חניון ציבורי, וריכזנו את כל הזכויות לשני בניינים. עלינו לגובה אמנם, אבל ככה גם הציבור נהנה, כי המרחב הציבורי גדל. המרחב שהציבור נהנה ממנו גדל. הוא גם גדל והוא גם היה איכותי יותר. הרבה יותר איכותי. וגם המקום מאוד יפה, אני ראיתי אותו, אז הוא מאוד בולט מול הנוף של רמת גן הרגילה, זה משהו אחר לגמרי. נכון, ניסינו להביא ערך שרואה לא רק את הדיירים, אלא גם את הציבור. את אומרת ניסינו. ניסינו, אני חושבת שהצלחנו להביא את הערך הזה, ואנחנו מקווים שהוא יוטמע גם בעוד פרויקט.